בפרסית, נכון? נכון. והבנו לך בשביל לדבר על מחאת רשת חדשה ישנה, כי כבר היו כאלה בעבר, נכון? כן. מחאת רשת נגד עטיית חיג'אב. נכון. ואני חושבת שיש את זה מה, אחת לשנה, שנתיים, משהו כזה? זה כבר כמה שנים שאנשים מנסים להתנגד בכפייה דתית החיג'אב באיראן. היו את הפרויקט של ימי רביעי, שכל יום רביעי אנשים היו הולכים ללא היג'אב בפומבי, וכמובן היו מדוקים. ועכשיו גם ממשיך כל פעם המחאה. תראי, נשים מאוד מאוד סובלים באיראן, זאת אומרת, הם בכלל נחשבים כאזרח סוג ב', במיוחד בנושא החיג'אב, שזה כאילו בכוח אומרים להם מה ללבוש, איך להתלבש. השאלה היא עם המחאה הזאת, אם אתה רואה בה גם נשים יותר בוגרות. כי בדרך כלל הצעירות הן יותר ככה רוצות להפגין, להראות את השיער שלהן. השאלה גם אם הבוגרות, שהן אולי טיפה יותר שמרניות, גם לוקחות חלק במחאה הזו. יש גם, נכון. יש גם נשים בוגרות שמתנגדות לחיג'אב ולכפייה הדתית שיש באיראן. גם נשים בוגרות. והן לא חוששות? תשמעי, אני רוצה להגיד לך שבאיראן, האנשים הכי אמיצים הם נשים. רוב המהפכות שקרו באיראן התחיל בנשים. באמת? גם היום הנשים הם הכוח הכי גדול במחאות באיראן. גם שיש מחאות ויש הפגנות, הראשונות שקמות ורוצות למחות זה הנשים. איך אתה מסביר את זה? מה, כן, יותר מדוכאות? אני חושב אולי בגלל שהיותר דיכוי יש עליהם, הגבר לא אכפת כזה באיראן, עם המחאה אסלאמית או לא אסלאמית, פחות כפי היה על גברים, עם שלטון של גברים, היה משטר שהוא משטר גברי ושוביניסטי כזה. איזה עוד מגבלות יש לנשים באיראן? נשים אסור להם לרקוד ברחוב, אסור להם לרכוב על אופניים ברחוב. זה לא מכובד לאישה לעלות על אופניים. מה רישיון נהיגה? לא, נהיגה יש באיראן. נהיגה היו באיראן תמיד, נשים, זה לא כמו סעודיה. אוקיי. היום אפילו בסעודיה כבר נשים לא חייבות לשים חיג'אב. וזה מה שיותר מעצבנות נשים באיראן. אומרים שהמדינה הכי אסלאמית, כמו סעודיה, כבר מתירה לנשים ללכת ללא חיג'אב. למה דווקא באיראן? אז למה דווקא באיראן? מה אומרים השלטונות? השלטונות אומרים משטר השיעי, הם בכלל מאמינים שבסעודיה הם כופרים. שהם לא מאמינים שסעודים, שהם באמת מוסלמים כמו שצריך. בטח עם הסונים שמרשים להוריד את השיעים אומרים לעצמם שאנחנו יותר מוסלמים מהסונים. ואגב, הזכרת קודם גברים, יש גברים שתומכים במחאה הזאת? בטח. באמת? רוב המתנגדי משטר הם תומכים במחאה הזאת. מתנגדי משטר בכלל לא רוצים את הכפייה הדתית באיראן. היום הולך וגובר כל הזמן, כי בהתחלה שנהיה מהפכה אסלאמית, אמרו, לא, קצת חיג'אב, קצת זה, אנחנו נהיה חופשיים, כי הם חשבו כמלך, חשבו שהשאה האיראני הוא הדיקטטור. אבל היום, אחרי כמה שנים, שהם באמת מרגישים מה קרה להם באיראן, ובאיזה מצב הם הגיעו, היום גם, כמובן, גם הגברים... הם היום מתגעגעים לשאה, לדעתך? וואלה, כן, מאוד מאוד מתגעגעים. באמת? כל הדור החדש בכלל לא ראה מזה שאה, ומי היה שאה. והדור הוותיק? היום, גם הדור הוותיק, הם רואים במהפכה האסלאמית כטעות. הם רואים שטעות שהם עשו. אפילו כל הדור החדש אומר שאבותינו עשו את הטעות, אנחנו חייבים לתקן. וזה מתחיל, אבל הם לא מצליחים, המחאות שלהם לא מצליחות. תראה, לא מצליחות, אבל כל פעם שיש מחאות, אני אגיד כבר כמה שנים שכל הזמן יש מחאות. המחאה האחרונה היה ביום שלישי השבוע. כל הזמן יש מחאות באיראן, אבל כל פעם שיש מחאות גדולות באיראן, זה עוד סדק בחומה של משטר האיראני. ובסוף, הסדקים האלה יכולים להתאחד ולהפיל את המשטר. אני אשאל שאלה אחרת, כאילו, אם ניקח את מה שהיה בטורקיה ב-2017 לצורך העניין... מה היה בטורקיה ב-2017? תזכיר. ניסיון מהפכה. ניסיון מהפכה. אז כאילו, למרות הכל התנגדות נגד ארדוגן, אפילו האופוזיציה כאילו התגייסה למענו וזה מה שתרם לו ועזר לו. השאלה, מה קורה באיראן בפועל? כאילו, האם זה התנגדות נגד המדיניות החיצונית או רק מה שאכפת להם זה המדיניות הפנימית? יש שוני מאוד גדול בין איראן לטורקיה, בכלל לא דומה. נכון. כשאתה הולך היום בטורקיה, אתה לא מרגיש את המדינה ממש אסלאמית. נכון. אין כפייה האסלאמית. אתה יכול ללכת לטורקיה ולהרגיש חופשי לשתות גם ערק ולשתות גם רוקי או מה שאתה רוצה. אבל באיראן זה לא ככה. באיראן, קודם כל, הכפייה הוא הרבה יותר גדול לכפייה הדתית. אתה לא יכול באיראן לעשות כל מה שאתה רוצה. אפילו כגבר, לפעמים אתה הולך עם שרוול קצר, יכולים לבוא להגיד לך למה אתה הולך עם שרוול קצר. גם גברים, לא רק נשים. עד כדי ככה כפייה דתית גדולה באיראן.
והמחאות שקורים באיראן, זה מחאות שבאמת האנשים בחנק. פעם לפני 40 שנה, 30 שנה, לא היה אינטרנט, לא יודעים מה קורה בחוץ. חשוב על כל העולם ככה. אבל היום זה לא ככה. הצעירים באיראן יודעים מה קורה בחוץ לאיראן, רוצים את החופש הזה. המשטר לא סוגר להם את הגישה לאינטרנט? לא יכולים, לא יכולים, כי יש VPN'ים, יש VPN'ים, יש תמיד אפשר, קודם כל כל האתרים באיראן הם חסומים. כשאת נמצאת באיראן את לא יכולה להיכנס לשום אתר, לא יוטיוב, לא פייסבוק, אבל איך יש כל כך הרבה איראנים בפייסבוק, דוגמה? בגלל שיש VPN'ים, הם פשוט נכנסים דרך שרתים אחרים. ותמיד יש גם הבדל מהותי מאוד במה שקרה בטורקיה למה שקורה באיראן. באיראן יש התקוממות עממית ובטורקיה זה הייתה הראש הצבאי שניסה לעשות הפיכה, ויש אומרים שבכלל מי שיזם את המהלך זה ארדוגן עצמו. אה, באמת? אני דווקא מסכים עם זה, אני דווקא מסכים. מה, שהוא עשה את זה? כדי לחסל את כל ה... הוא חיסל והוא רק התחזק, הוא הכניס איזה 2,000 שופטים לכלא. זה ממש שופטים גם... אבל אגב, תראי, יש גם באיראן שכבה, אם אני לא טועה ממה שקראתי, שכבה של אנשים מאוד עמידים, שחיים בבתים שלהם בווילות יוקרתיות, יש להם בריכות, או אנשים הולכות עם בקיני, נכון? נכון מאוד. לא רק ראינו את זה בסדרה טהרן, אלא באמת... בדיוק, זאת השאלה. אני לא ראיתי טהרן. אחי, אז בדיוק... אני לא אומרת את זה על בסיס טהרן. עד כמה טהרן... שיחקתי בפרק הראשון. עד כמה... אה, באמת? בפרק הראשון בעונה ראשונה. אה, עד כמה טהרן מגלמת את המציאות? מאוד, מאוד, מאוד. לא רק בגלל שנתתי להם ייעוץ בעונה הראשונה, אבל באמת, בטהרן, הם באמת, הבמאים נכנסו ובאמת קראו על איראן ועשו עבודת מחקר כמו שצריך, ומאוד מאוד דומים. וגם לגבי המשפחות העשירות, באיראן זה כמו בהודו. או שאתה עני, עני מאוד, שזה רוב העם האיראני, או שאתה מאוד מאוד עשיר, שזה מיליארדר. זאת אומרת, ממש ממש. אבל בטח העשירים הרבה יותר ליברליים וחושפנים מה... נכון, אבל הקטע הוא שהעשירים הם המשפחות של משטרות המהפכה. זאת אומרת, המשטרות המהפכה, האבא הוא הראש הגדול והזה והקיצוני, אבל כל הילדים שלהם הם חיים בצורה הכי... מפונקת שאפשר, בווילות הגדולות, עם ברכות, ואגב, ההיג'אב... ככה זה מהפכות. וההיג'אב, הכפייה הדתית של ההיג'אב זה רק ברחוב. זאת אומרת, אם אתה בתוך הבית שלך, אתה יכול ללכת בלי היג'אב כמובן. אז בתוך הווילות הגדולות, ברגע שנזכרת הדלת, כל האנשים מוצאות את ההיג'אב שלהם, לובשות את הבגדים הכי יפים של הגוצ'י ורסאצ'ה וזה שלהם. אה, כן, מתחת לחיג'אב פתאום מוצאים את ההיג'אב, כל הגוצ'י ורסאצ'ה, כל הבגדים הכי חוספנים שלהם, ויוצאים ועושים מסיבות ואלכוהול גם בשפע. בתוך הבתים של העשירים. והמשטר מעלים עין? זה המשטר. מעלים עין, כי זה משטר, כי זה משפחות שלהם. באמת, גם ככה בטהרן יראו את הקטע הזה, וזה באמת היה יפה. כי ממש זה המשפחות שלהם. זאת אומרת, זה משפחת כזאת, זה כמו חמולות כאלה. משפחה רפסנג'ני, משפחה מונטזרי, משפחה חמלת. והנשים היותר עניות, מתחת לחיג'אב, הם גם ילבשו חשוף יותר? לא, הנשים העניות תחת חיג'אב, בדרך כלל האנשים העניים הם יותר קיצוניים דתיים, גם יותר... דתיים, יותר שמרנים ודברים כאלה, ואין להם את המסיבות בבית, כמובן. מצד שני, המשפחות העשירות שהן של המשטר, הם לא ידחפו למחאה, כי מה רע להן? כן, אבל גם לא מראים את זה. מי שיקפץ למחאה זה השכבה... מעמד הביניים? המעמד הביניים, שהוא לא, מן הסתם, הוא לא היבון, הוא לא גם, אין לו... מעמד העני וגם מעמד העני, גם העניים. גם העניים וגם מעמד העניים. עניים בכלל, ככה נגיד, השבוע הם מחאות על פנסיונרים. הפנסיונרים שלא קיבלו את השכר שלהם. אה, הייתה על זה מחאה באיראן, על הפנסיונרים? כן, השבוע היה, באמת? גם ב-15 באוגוסט. יש נגיד דוגמה מחאה של עובדי מפעל שהם... שיש יוקר המחיה והמשכורת שלהם נשארת אותו כמה גרושים שהם מקבלים. כל פעם זה מחאה, זה משהו אחר. ופעם אחת הצעירים כמובן מחו. זה כלכלה דרך אגב, מה שיש לזה מכנה משותף, שזה הכלכלה בסופו של דבר. כלכלה מאוד מאוד משפיעה על ה... אגב, איפה הקולות? אם החרם באיראן היה ממשיך, כמו שהיה צריך להמשיך, ואם לא היו שיחות גרעין, המשטר האיראני לא היה מחזיק מעמד הרבה שנים. אנחנו הגענו ממש בנקודה ש... עמד ליפול למשפר העיניים, פשוט ביידן ושיחות השלום הצילו אותם. מה האיראנים באמת חושבים לגבי השיחות האלה? אלה שמוחים, אלה שיוצאים לרחוב, אלה שלוקחים חלק במחאת החיג'אב, מה הם חושבים על ההסכם? אלה שמוחים, זה לא מעניין אותם. למה? כי ההסכם לא הסכם, זה רק, זה לא עוזר להם. הכסף שייכנס לאיראן, כל כסף שיפתח מההחרמות, זה לא נכנס לעם. זה פשוט נכנס ישירות למשמרות המהפכה, ופשוט האלה שיש להם את הווילות, יהיה וילה יותר גדולה. יהיו להם וילות יותר גדולות. אבל העם לא מקבל מזה כלום. אבל מה שכן,
הם מתנגדים להסכמים האלה, כי הם מאמינים כי הסכמים האלה מחזקים את המשטר. ובגלל שמשטר יותר חזק, יש לו יותר נשק, יש יותר דיכוי, והסיכוי הקטן שהיה להם, התקווה שהם אמרו שוואלה, אנחנו עומדים להפיל את המשטר, פשוט זה נעלם בגלל ההסכמים. זה עשה נוקציות ש... גם אם אתם רואים, בגלל זה גם יש פחות בחאות עכשיו. כן. אין להם כבר, אין להם התקווה שלהם. אין להם, תמיד שהיה הטראמפ, היו טראמפ ונתניהו שעשו את כל ההחרמות באיראן, הם קיבלו יותר אומץ לצאת לרחובות. עכשיו פחות. אגב, איפה הן קונות גוצ'י וורסאצ'ה ודברים כאלה? יש באיראן חנויות? אפשר להשיג הכל, גם ויסקי, את יכולה להשיג ויסקי הכי משובח באיראן, פשוט הכל בשחור. כן? פעם שהיו דיסקים, לפני שהיה אינטרנט, אתה הולך לרחוב, היו מוכרים לך דיסקים של זמרים. דרך אגב, אני מעריך שבשוק השחור גם שולטים השלטונות. יכול להיות, כן. אין מצב שהם לא יודעים שיש... אם הם קונים שם, אז הם גם מוכרים שם. הגבולות מאוד פתוחים, אפשר להכניס הכל לאיראן. גם אפשר לחטוף ישראלים ולהכניס לאיראן בקלות. אפשר גם להביא כל סחורה שאתם רוצים. אגב, תמיד אומרים לנו שהאזרחים באיראן שונים מהמשטר, ושלאזרחים אין בעיה עם ישראל, זה נכון? או שזה ניסיון ל... זה לא כל האזרחים. אבל יש כמות גדולה של אזרחים, יש אחוז גבוה מאוד של אזרחים, כי הם בגלל שהם מתנגדים למשטר, אז האויב של המשטר היה חבר שלהם. אז הם רואים בישראל חבר, כי רואים שזה האויב של המשטר. אגב, אני חייב לשאול אותך על עצמך, אתה מנהל רדיו רן בפרסית. זה הרדיו היחיד בישראל בפרסית, אני מניחה. יש כמה תחנות שקמו ונזכרו, אבל בוא נגיד, אנחנו הכי ותיקים והכי עמידים. ויש לזה קהל? המון, המון. באמת? אני לא חושב שפתחנו את הרדיו לפני איזה 12-13 שנה, בהתחלה רצינו לפנות רק ליוצאי איראן בישראל, אבל אחר כך בדיוק יצחו לזה מהמחאות ב-2009, אם אתם זוכרים, ואז פתאום קיבלנו שיחות מתוך ההפגנות, בתוך איראן. ואז פתחנו במה לאיראנים שיכנסו וידברו ויביאו את הקולם. אז עכשיו, במשך השנים, התחלנו להיות מין מסבירים ישראלים, כמו שתמיד היה בעיות בעזה או בשטחים. ואחרי זה גם ראינו שאנחנו פה עושים איזה גשר שלום בין איראנים לישראלים, ובמיוחד אלה שאיכשהו מתקרבים אלינו. ואתה כמובן פרסי, נכון? נולדתי בטהרן. נולדת בטהרן? כן. באיזה שנה עלית? לפני איזה 20 שנה בערך. זה לא, יחסית לא כזה מזמן. 25 שנה, משהו כזה, כן. ומאז לא ביקרת שם עוד פעם, מן הסתם? מן הסתם לא, אפשר להיכנס לאיראן, אני יכול לחזור לאיראן, אבל לא יודע אם אני יכול לחזור לארץ אחרי זה, אני לא יודע. אגב, מה לגבי אהואז? איך ה... כאילו, איפה הם בתוך המחאות? המחוז אהואז זה מחוז הערבי-איראני, בוא נגיד ככה. יש כאלה שהם מרגישים עצמם כאיראנים, אבל יש גם את אהואז, גם בכל מחוז באיראן, נגיד, יש קורדים, יש לורים, יש בלוצ'ים, יש תמיד את הקטע שהם רוצים עצמאות. זאת אומרת, גם האזרים רוצו עצמאות פעם. אבל עכשיו גם בגלל שיש שיתוף בין מתנגדי המשטר לבין אלה שרוצים עצמאות לאהואז כמדינה ערבית. לפעמים גם ההפגנות, בגלל שהם מדוכאים הרבה יותר, בגלל שהם גם סונים, לא שיעים. נכון. אז כמובן יש עליהם הרבה יותר חרמות והרבה יותר כמובן אפליה בין המחוז האהואז בכלל, לאנשים שהם סונים מאשר שיעים. אז כמובן גם בגלל זה יש יותר מחאות באזורים האלה, וגם הרבה אומץ יש להם, יותר אומץ, יותר, הם יותר, בוא נגיד, נלחמים או במלחמה מזוינת עם נשק ודברים כאלה. מעניין אותי, כמה הקהילה הפרסית בישראל מנסה לשמור על המסורת ועל המנהגים ועל השפה? הקהילה הפרסית בישראל דווקא מאוד פעילה. יש לנו מופע מוצאי שבת הזה, זמר מלוס אנג'לס, סעיד שייסטה מגיע לארץ. מוצאי שבת הזה. כמובן יש המון המון קהילה פרסית פעילה ו... אתה מדבר פרסית עם הילדים שלך? כן. כן? הם דוברי פרסית? כן, כן, אני מדבר איתם פרסית, זה יעזור להם בצבא מחר. הם יצליחו להיכנס ליחידות טובות. לא בצבא, מה זה? כן, זה מתנה. זה הבית שלך, זה המורשת שלך. כן, כן. בן הבחור שלי מדבר פרסית כמו שצריך. למרות שהוא נולד בארץ. וגם קהילה מאוד פעילה. קהילה מאוד פעילה, וגם בהופעות, וכל מיני טיולים, וכל מיני דברים. כמה יהודים נשארו היום באיראן? יש 25,000 לפחות. 25,000 יהודים באיראן? אפילו אני מאמין שיש יותר. זה לא מעט. כי לא כולם בקשר עם הקהילה. יש כאלה שנעלמו קצת פה ושם, במתוך, הם לא בקשר עם הקהילה, אבל אני מאמין שיש הרבה יותר יהודים באיראן ממה שאנחנו חושבים. אם הם רוצים לעלות, הם יכולים או שיש עליהם מגבלות? בעיה זה לעלות לארץ, בגלל שהיהודים באיראן זה שני מצבים. או שהם עניים מאוד,
שהם יבואו לפה, לא יש להם כלום. מבחינת המשטר. מבחינת המשטר הם לא יכולים לעלות לארץ, רק כי הם צריכים לא להגיד שהם יוצאו לארץ. וגם בדרך כלל יש מבקשים מהם ערבות כשהם רוצים לתת להם דרכון, או ויזה ליציאה מאיראן. הם רוצים לצאת מאיראן, הם צריכים להפקיד משהו. להפקיד איזה סכום כסף. יהודי איראן בארצות הברית הם יהודים או איראנים? יהודי איראן, לא, יש גם, יש הרבה יהודים, יהודים איראנים בארצות הברית, יש גם איראנים מוסלמים. יהודים. כן, אני שואל, יהודים, יהודים או איראנים? מה הם רואים בעצמם? כן. הם רואים בעצמם איראנים יהודים. אפילו שם בארצות הברית, כאילו הם עדיין ינסו לשמר בתוך הקהילות האיראניות. דווקא יהודים איראנים, הם עלו בזמן המהפכה שלקחו דולר שבע תומן לחוץ לארץ, שהיום דולר, אתה יודע, 25 אלף תומן, או 30 אלף תומן לדולר אחד. זה הבדל שלי, לכן המצב הכלכלי שלהם ממש טוב בלוס אנג'לס ושם נהיה. התחלת קודם להגיד שהיהודים באיראן הם או מאוד עניים או מאוד עשירים? כן, או מאוד עניים או מאוד עשירים, אז לכן אם הם מאוד עניים, אם יבואו לפה, איך יקימו את החיים שלהם בארץ, זה יהיה מאוד מאוד קשה. והם, או שהם כל כך עשירים שחיים שם כמו מלאכים, בן אדם חי כמו סולטן, הוא יבוא לפה, הוא יכול לקנות דירה ארבעה חדרים. אז למה שיעשה את זה? ויש להם שם חופש דת מוחלט, הם מרגישים בטוחים. מבחינה כפייה דתית, בכלל דת באיראן ליהודים, בגלל שיהדות גם כתוב בקוראן, אז הם לא יכולים למנוע מהם להיות יהודים. אבל אנטישמיות תמיד יש באיראן. כן. תמיד יש אנטישמיות באיראן, אמרו לא מאשים להם להתפלל, ללכת לבית כנסת ולשמור פחות או יותר על האורח חיים היהודים שלהם. אבל עדיין זה לא כזה בגלוי, ולא יכולים לעשות את זה מה שהם רוצים. יש הגבלות פה, בוא נגיד כך. מעניין מאוד, רני אמרני, אני יכולים לדבר על זה עוד... אין, כן, ממש. עוד שעות, רני אמרני, מנהל רדיו רן בפרסי, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסמות, מיד נשוב.